האישה חשבה שהעולם הזה שייך לאבא שלה, שהיא יכולה להרוג מישהו שמן, היא ממש לא תוכל לעצור את עצמה. אבל אסור לקחת את החוק לידיים. אסור. ואם מישהו רוצה לדעת מה עלה בגורלם של אלו שנטלו את החוק לידיים, הם סיימו את הקריירה בכלא. הרבה סרטים וספרים מתעסקים בשחיתות וחושפים אותה. ומדברים על הקונפליקט הזה של לקחת או לא לקחת את החוק לידיים. ומה קורה למי שמרים אותו ומנשק אותו בכל מקום. אולי אפילו בתחת. יש גם כאלה. אבל זה כבר סיפור אחר. השבח לאל.